ערב טוב. אני מבין את הנושא שאנחנו אמורים לדבר עליו קצת אחרת, והוא השאלה של מה המפעל של ההתנחלות עושה כרגע, עלול לעשות בעתיד לדמוקרטיה הישראלית, ובאיזה מידה הדמוקרטיה הישראלית נמצאת בסיכון, ומה רמת הסיכון כתוצאה ממפעל ההתנחלות. ולנושא הזה אני רוצה להגיד כמה מילים. התחילה אני רוצה להגיד משהו על הספר. אני חושב שהספר כתוב יפה, ולכן אני מזמין את טליה לכתוב את הספר הבא שלה, שהיא רומזת עליו בספר הזה, על השירות שלה בפרקליטות בעניינים אחרים, מעבר לעניין המאחזים הבלתי חוקיים. אני רוצה אבל לומר שני משפטים על העניין של המאחזים הבלתי חוקיים. האחד, אני חושב שזה היה רד הרינג. כלומר, המאחזים הבלתי חוקיים, מבחינתו של ממשל שרון, היה מבצע הסחת דעת מאוד ערמומי ומתוחכם, שבו מתווכחים על משהו שהוא לא העיקר, ובעצם נותנים לגיטימציה במובלע לדבר העיקרי שלא צריך לתת לו לגיטימציה, וזה ההתנחלויות החוקיות. אני חושב שזה היה התחכום של ההמצאה של המאחזים הבלתי חוקיים. ההערה השנייה שאני רוצה להעיר היא שאני אינני שותף להטלת האחריות על הבירוקרטיה, ככל שהיא משתמעת ממישהו שכתב או אומר דבר כזה. כפי שאני מבין שלטון, ויכול להיות שאני לא מבין שלטון, הבירוקרטיה הישראלית היא בירוקרטיה שמשרתת את מה שהיא מבינה כרצון אדוניה. ולדעתי לא נעשה דבר, או כמעט דבר, אולי בשולי השוליים של השוליים, שלא היה לרצונם של הנבחרים. ואם הנבחרים היו רוצים לממש את כוח השליטה שלהם, הם יכלו לעשות את זה. והעובדה שהם לא עשו את זה הייתה שהם לא רצו לעשות את זה. ולכן בעיניי חלוקת האחריות היא שהשלטון הנבחר הוא נושא בעיקר האחריות, והגורמים האחרים נושאים באחריות, אבל הם לא הגורם שנושא בעיקר האחריות. אני אומר את זה פשוט מתוך התחושה שלי שזה מה שהוגן לומר. עכשיו אני רוצה לומר משהו לנושא כפי שאני מבין אותו. כמו שנאמר כבר כאן, המפעל של ההתנחלות במובן של ממשלה מיישבת את אזרחיה בשטח שנתון לשליטה צבאית, מנוגד למשפט הבינלאומי לפי דעת רוב האנשים שעוסקים במשפט הבינלאומי. יש דעת יחידים שהיא שונה, אבל זה מה שהעמדה המקובלת של המשפט הבינלאומי. עכשיו, יש שני הגיונות לכלל הזה. ההיגיון האחד הוא שמה שהעולם אומר כל הזמן, ובצדק, ואנחנו רואים את הצדק שלו מתממש, זה שהתיישבות כזאת יוצרת מכשול להגעה להסדר על גורל השטחים, להגעה להסדר קבע על גורל השטחים. נראה לי שזה ברור. עכשיו, ככל שנוצר מכשול כזה, ואי אפשר להגיע להסדר, נוצר מצב שבו הסיכוי שיהיה שקט, שיהיה שלום, הוא סיכוי נמוך. עכשיו, יש יחס הפוך בין עימות מתמשך לבין דמוקרטיה. ככל שמדינה נמצאת בעימות מתמשך, שהוא יותר ארוך, יותר מסובך, העניין הזה של דמוקרטיה, של זכויות אדם, מתחיל להיראות לגבי חלק גדול מהציבור כאיזה עניין של מותרות שמתאימים למדינות אחרות
שוויץ ושוודיה, אבל הם לא מתאימים לנוף המקומי האלים הזה. עכשיו, יש כאן איזה וב קטן שהוא מאוד קריטי, והוא השאלה של האם אנשים רואים אופק מעבר לסכסוך. כל זמן שאנשים רואים אופק מעבר לסכסוך, אז יש עוד מחויבות לשמור על הדמוקרטיה. ככל שהאופק הזה הולך ונעלם, ולדעתי השינוי הגדול שקורה בשנים האחרונות, וזה לדעתי מסביר גם למה הדמוקרטיה נמצאת אצלנו בתהליך של הידרדרות, שלגבי חלק גדול מהציבור הישראלי, הציבור הישראלי קיבל את מה שהשלטון בישראל אומר לו, שאין הסדר, אין פרטנר, אין הסדר, לא יהיה הסדר, נגזר עלינו במאה השנה הקרובות להיות במאבק הזה. והמאבק נמשך וימשך, זה לדעתי מרשם, אני לא רוצה לומר קטלני, אבל זה מרשם מאוד מחלה עבור הדמוקרטיה בישראל. הדבר השני, ההיגיון השני של הרעיון שמדינה לא מיישבת את אזרחיה בשטח שנתון לשליטה צבאית, זה ההבנה שאף פעם לא יוכל להיות שוויון בפני החוק במקום שהוא שטח נתון לשליטה צבאית, שבו מצד אחד יש התושבים הכבושים ומצד שני יש את האחים והאחיות שלנו, האזרחים שאנחנו חולקים יחד איתם את כל מה שאזרחים חולקים. לא יכול להיות שוויון בפני החוק, בהגדרה. ובמקום שאין שוויון בפני החוק, אין שלטון חוק. לא יכול להיות שלטון חוק. יכול להיות כל מיני שלטון אחר. אבל המילה חוק אין קשר אמיתי לדבר שקורה שם. עכשיו, כשדמוקרטיה מפעילה בו זמנית משהו שהוא שלטון חוק בתוך הקו הירוק, ולאורך דורות מפעילה שלטון שקורא לעצמו שלטון חוק, זה עושה רכב ברעיון הדמוקרטי. עכשיו, יש עוד גורם מרכיב מאוד חמור שצריך להבין אותו, והוא מוסבר יפה על ידי אלבר ממי בכתיבה שהוא כתב מההתנסות של צרפת. והדבר הוא זה, ואני חושב שהוא די פשוט ודי מובן. הכובש צריך להרגיש שהוא צודק. למה הוא צריך להרגיש שהוא צודק? כי בני אדם, בלי קשר לשאלה מה הם עושים, והם יכולים לעשות את מעשי העוול הכי קשים, יש להם תכונה כזאת שהם רוצים להרגיש טוב עם עצמם. ולכן הכובש צריך לספר לעצמו איזשהו סיפור מצדיק. והסיפור המצדיק הוא שיש משהו פגום, שלילי, נחות, באוכלוסייה הנכבשת, ולכן משום שהם אנשים מסוג אחר, זה בכלל לא ברור שמגיע להם מה שמגיע לנו, כי אנחנו זה אנחנו והם זה הם. עכשיו, גם כשאתה מצליח לשכנע את עצמך שהם נחותים, הם לא נחותים עד כי כך שהם ישלימו עם הכיבוש, ולכן הם גם נחותים והם גם אויב מעצם המצב של הכיבוש. עכשיו, אנחנו צריכים לזכור ש-20% מאזרחי המדינה הזאת הם חלק מהעם הזה שהוא גם נחות וגם אויב. וכמובן שהמצב המתמשך הזה יוצר אתגר עצום לדמוקרטיה הישראלית ביחס שלה לציבור הערבי של אזרחי המדינה, ואת החיכוך הזה אנחנו רואים אותו כל הזמן בעיניים, זה לא איזה תיאוריה דמיונית, זה דבר שאנחנו רואים את הביטויים שלו. עכשיו,
בדמוקרטיה יש רעיון שהציבור של האזרחיות והאזרחים הוא שקובע את גורלו. באמצעות נציגיו, אבל הוא הריבון ונציגיו הם שקובעים את גורלם. כתוצאה מזה שיש לנו מפעל של התנחלות, יש פגימה ברעיון הזה בכל הנוגע לגבולות המדינה. משום שיש תזה, והיא תזה מאוד רצינית, אי אפשר לזלזל בה. והיא נשענת על מפעל ההתנחלות. אם לא היה מפעל ההתנחלות, ספק אם הייתה תזה כזאת. והתזה אומרת שההחלטה הזאת על קביעת הגבולות היא לא נתונה לאנשים שיבחרו על ידי הציבור הישראלי. היא נקבעה משמיים, היא כתובה בתורה, ואין בכלל מנדט למישהו לשנות אותה. ויש פסקי הלכה של רבנים מאוד חשובים שאומרים את הדבר הזה, ויש לכן תורה מאוד מפותחת שהוראות מהסוג הזה, אם הם ינתנו אי פעם, אין בשום אופן לעשות אותן. וספר האזרחות החדש, אתם תסלחו לי שאני מתייחס אליו משום שהוא מטריד אותי בימים האחרונים, ספר האזרחות החדש מביא יחד שני קטעים לדיון של התלמידים בכיתות, והקטע האחד הוא הקטע של דבריו של עמוס עוז, שנאמרו בהקשר של פשעי מלחמה או פשעים נגד האנושות, שבו הוא אומר שאם ממשלה ישראלית תיתן הוראה להוראת טרנספר של הערבים האזרחים של ישראל, צריך יהיה להתנגד להוראה הזאת, כולל להתנגד לה בכוח. ולדעתי הוא אומר את הדבר היחיד הנכון מבחינה משפטית ומוסרית. בצד הקטע הזה מופיע הסרבן השני, שזה אליקים העצני, שאומר שאם תינתן הוראה לחיילי צה"ל לפנות יישוב, אז צריך לקרוא לחיילי צה"ל לא לפנות את היישוב, וחיילי צה"ל אמורים לא לפנות את היישוב. וכל ראש ממשלה בישראל, כל ממשלה בישראל, ואני חושב שגם אנשים שלא באים מהממשלה, אלא שחושבים על העתיד, כל הדיבור הזה, אני חושב, במידה רבה מאוד, על כך שהיישובים יישארו איפה שהם נמצאים, היישובים היהודיים, זה ספג כבר לתוכו את ההבנה שאם מישהו היה רוצה לפנות את היישובים, תתחולל מאומת אלוהים. ואני אינני מסכים עם יוסי שהניסיונות שראינו בעבר, ימית וההתנתקות מחבל עזה, זה הדבר שעתיד להתרחש בהקשר של יהודה ושומרון. זה היה בפריפריה של העניין. כשאתה מגיע ללב העניין, זה סיפור אחר לגמרי. ואני אומר שהמפעל של ההתנחלות הביא לכך שהריבונות שלנו, במובן הכי יסודי של היכולת להחליט מה גבולות המדינה, מה גורלנו, במידה רבה מאוד נטלה מאיתנו. זה הדמוקרטיה במובן הכי פשוט שלה. והדבר הזה נשדד, הדבר הזה נלקח. עכשיו, אני רוצה להגיד משהו על עניין הזמן. אני לא אוכל להגיד לכם שום דבר על הפתרון של הסכסוך הזה. זה לא דבר שאני מבין בו, ואני לא רוצה להגיד דברים שהם סתם הרהורי לב. אבל הדבר שחשוב לשים אליו לב, שיש פה שני תהליכים והזמן לא עומד מלכת. מצד אחד יש תהליך שאולי באיזשהו שלב, בראייה אופטימית, יביא לשינוי המצב לטובה. באיזשהו קונפיגורציה. בצד השני אבל מתקיים תהליך שהוא
מתקיים. ואי אפשר לעצור אותו על ידי, על ידי זה שאומרים, יהיה טוב באיזשהו שלב, שהדמוקרטיה הישראלית שלנו מתקרסמת. עכשיו השאלה מה יקרה קודם? עכשיו, הטעות הכי גדולה שאפשר לעשות כאן, היא טעות שעושים טובי האנשים שאומרים, כדי להציל את הדמוקרטיה צריך לפתור את הסכסוך. זה נכון, אבל משום שבכלל לא ברור שאנחנו יכולים לפתור את הסכסוך בזמן הדרוש כדי למנוע את קריסת הדמוקרטיה, צריך להיאבק על הדמוקרטיה בישראל כאילו אין סכסוך. להיאבק, והקושי במאבק הוא שאנשים מחכים לראות איזשהו מהלך דרמטי ענק נגד הדמוקרטיה שיוציא אותם לרחובות, מחכים לראות איזה אורות, צבע אדום ברמזור, צבע שחור, או אינני יודע מה. לא ככה זה קורס. זה קורס בתהליך איטי והדרגתי, שאין בו איזה צומת שאתה מגיע אליה ואתה אומר, כאן הגענו לקו שמאחוריו אנחנו בתהום. אין דבר כזה. ולכן, אם הציבור הנאמן לדמוקרטיה לא יתגייס להגן עליה מפני הצעדים הקטנים, הקטנים, המסריחים, שכל הזמן עושים כדי לצמצם פה את המרחב הדמוקרטי, וצריך להיאבק נגד כל אחד מהם. אז יש סכנה שלפני שאנחנו נגיע להסדר, יקרה לנו משהו רע באופי המשטר שבו אנחנו חיים. וזה לא פלא שהצמרת של הצבא התחילה לדבר על ערכי החברה. משום שהצמרת של הצבא לא יכולה שלא לראות שלמעלה מ-50% מהציבור היהודי חושב שהחייל שירה במחבל חסר אונים צדק במעשה שלו. וההשלכות של הדבר הזה פנימה לתוך הצבא שמנסה לשמור על איזושהי רמה מוסרית, הן עצומות. אם החברה נעשית יותר גזענית, החברה הזאת מזרימה את החיילים לתוך הצבא. ולכן הדברים שמפקדי הצבא אומרים הם דברים חשובים ונכוחים, וזה לגיטימי שהם יאמרו אותם במדים, כי זה נוגע לשאלת ערכי הצבא שהם בנויים על ערכי הליבה של החברה, הם לא באים מאיזשהו וקום צבאי פנימי. זה רק מאוד מדאיג שבעיר הזאת אין נביא אחר חוץ ממפקדי הצבא שיהיה לו כל סמכותי מול התופעות האלה. עכשיו יש עוד דבר אחד שנראה לי שהוא חשוב מאוד, שצריך להבין אותו. אני חושב שמאיר זורע אמר אחרי פרשת קו 300 שלא בונים ביטחון על שקר, לא בונים מדינה על שקר, ואני חושב שמפעל ההתנחלויות במידה לא מעטה נבנה על שקרנות שיטתית שהצליחה. והשאלה, מה זה עושה לחברה שבה אנחנו יודעים שמפעלים מהסוג הזה, מבוססי שקר, יכולים להצליח בצורה כל כך מכריעה. עכשיו יש עוד נקודה אחת שאני אולי אזכיר אותה, וזה לדעתי המצב שאנחנו נמצאים בו עכשיו. בגלל העובדה ש... אגב, המושג התנחלות הוא לא מתאר את התופעה לשורה. זה התנחלות וזה נישול. אי אפשר להבין את מה שקורה אם מסתכלים רק על ההתנחלות. זה ראיית חלק מהתמונה. זה נישול של בני העם האחר
מאדמותיהם. כולל מה שאנחנו קוראים אדמת המדינה, זו אדמת המדינה שלהם, לא שלנו. וההמצאה הזאת, שכאילו נותנת לגיטימציה למפעל הזה, היא לא יותר מהמצאה. עכשיו, השלטון מרגיש שהמושג של כיבוש מאיים עליו. ולכן יש ניסיון להשתיק כל קול שמנסה להחזיר לשיח הציבורי את הנושא של הכיבוש והנישול ומשמעויותיו והשלכותיו. הסובלנות שהייתה בעבר, והיו בעניין הזה תקופות שונות, לא תמיד הייתה סובלנות. אני בעצמי זוכר את עצמי, באיזושהי תקופה, אני כבר לא זוכר את הרקע, אבל אני זוכר את עצמי נמנע מלעשות שימוש במילה כיבוש, מתוך זה שידעתי שברגע שאני אומר כיבוש, מסמנים אותי כאיזה שוליים סערוריים. אז נמנעתי מלהגיד כיבוש איזה זמן, עד שבא אריאל שרון והצילני, כי הוא השתמש בביטוי כיבוש. אז גם לי מותר. אבל אני אומר שעכשיו יש מאמץ שיטתי, מדינתי וחברתי, למנוע את הדיבור על הבעיה הזאת, הכבדה, המרכזית של מדינת ישראל, בגלל זה משתילים סוכנים אצל ארגוני זכויות האדם, זה מה שמסביר את האווירה הזאת של לחנוק את השיח החופשי במדינת ישראל, זה הדבר שהוא על הכוונת. והוא ציפור הנפש של הדמוקרטיה הישראלית, משום שאם אי אפשר לדבר על הכיבוש ומה שהוא עושה, אם שוברי שתיקה, שבניגוד למה שמאכילים את הציבור, הם לא רצים אחרי החיילים, הם לא מבקשים את דמם של החיילים, מה שמוכרים לציבור, הם מבקשים לומר את הדבר שאי אפשר להכחיש אותו, שהכיבוש משחית, והוא גורם לחיילים לעשות דברים שהם לא היו עושים בתנאים אחרים, רוטפים את שוברי שתיקה בגלל הדברים האלה, בגלל הדבר הזה, ועל הדבר הזה, על העניינים האלה חייבים להיאבק. ולכן אני אומר, אסור בשום אופן לקבל את קו המחשבה שרבים האנשים בציבור שמקבלים אותו, שכאילו נגזר עלינו. אין מה לעשות. זה לחלוטין מוטעה, יש המון מה לעשות. אבל הדבר שאסור לעשות זה להחשות ולא לעשות. תודה רבה.